היי בנות, ברוכות הבאות. אנחנו כאן בחיבורים, מערכות יחסים כנקודת צמיחה, ואני אורטל זיו. והיום בקצרים, סדרת הסרטונים הקצרים שתעזור לכן לתרגל את הצמיחה שלכן לקראת הזוגיות ביום יום, אנחנו מדברות על נוכחות. תישארו איתי. אז מה זאת נוכחות? נוכחות היא כל הוויה שלנו שהיא כאן בדיוק ברגע הזה, כמו שאתן יושבות עכשיו על הכיסא מול המחשב, במקום במחשבות על העבר או במחשבות על העתיד. נוכחות היא ממש להרגיש את המקום שבו אתן נמצאות ולהיות נקיות, להיות מאוד מרוכזות ופנויות למה שקורה, ולא לרוץ בין מחשבות. ולמה כדאי לנו להיות נוכחות? הרבה פעמים מה שעוצר אותנו מלהיכנס לקשר זוגי זה המחשבות שלנו. אנחנו בדרך כלל משליחות ממה שקרה מהעבר, או הרבה פעמים חושבות על מה יקרה בעתיד וחוששות מכל מיני תרחישים פוטנציאליים, והרבה פעמים הגבר שמולנו אנחנו לא רואות אותו כפי שהוא, אנחנו לא רואות את עצמנו כפי שאנחנו, אנחנו כל כך עסוקות בכאב של העבר או בפחד מהכאב בעתיד שאנחנו לא באמת פנויות כדי לראות האנשים שמולנו, וזה נכון בכל מרחב בחיים וכל מערכת יחסים. שימי לב שכאב נגרם תמיד מחוסר נוכחות. רוב הכאב שלנו בעצם ממחשבות על מה שהיה וכמה זה כאב, או חששות ממה יהיה וכמה זה יכאב. אבל אם תתרכזי לי רגע, רק ברגע הזה, שנייה תעצרי, כאן, פה, מול המחשב, כשאת מסתכלת לי בעיניים בסרטון הזה, האם הכל בסדר? הכל בסדר. תשאלי את עצמך בכל רגע ביום, כמעט תמיד תהיה התשובה שברגע הזה, כאן ועכשיו, הכל בסדר. אז השבוע אנחנו באתגר נוכחות. איך אנחנו מתרגלות נוכחות? אז קודם כל זה יכול להיות בינינו לבין עצמנו במהלך היום, וכמובן שכדאי מאוד לעשות את זה גם מול אנשים אחרים במערכות יחסים. אז מה אנחנו עושות? הדבר הראשון בנוכחות היא קודם כל לסלוח לעצמנו על מחשבות שנכנסות ויוצאות. מחשבות הן כמו עננים, הן מרחפות, נכנסות, יוצאות, חולפות. עוד פעם אנחנו חוזרות למקום של השיפוטיות שדיברנו עליו בסרטון אחר, ואני מזמינה אתכם קודם כל לסלוח לעצמכם על זה שהמחשבות צצות. הדבר השני שיכול לקדם אתכם לתחושה של נוכחות זה התבוננות. אני מציעה לכם קצת להפריד את עצמכם מהמחשבות. מה זה אומר? באמת להסתכל על העננים החולפים האלה. מה זאת המחשבה הזאת? מה היא אמרה עכשיו? עוד מחשבה. אפילו בסקרנות כדי להכיר את עצמך. ואת יכולה כשמחשבות צצות פשוט לשבת ולכתוב אותן. כל פעם אם יש לך איזה פנקס קטן לידך, פשוט לשבת לכתוב עוד מחשבה עוד מחשבה, ואנחנו נעשות מודעות למחשבות שלנו ואנחנו גם רואות את החלופה המהירה שלהם. כלומר זה לא משהו קבוע, וכמו שמחשבה הגיעה והביאה לנו כאב, כך היא גם תחלוף. הדבר השלישי שאני מציעה שיכול מאוד לקדם נוכחות, זה עבודה עם החושים שלנו. מה זה אומר? אם אני יושבת עכשיו בעבודה ואני שותה כוס קפה, אבל אני מוטרדת בטירוף, לא משנה אם אני חושבת על אתמול או על מחר, אני מציעה לכם לפתוח את החושים. זה אומר להחזיק את הכוס של הקפה, להרגיש את החום של הקפה, את החום של הכוס, ללגום באיטיות, להרגיש את הטעם, להתבונן סביבכן, פשוט להיכנס לאיזושהי עוצמה של חושים, להרגיש פיזית את הסיטואציה שאתם נמצאות בה. זה הדבר האמיתי, לא מה שקורה אצלכם בראש, לא פרשנות של מה שקורה. הדבר האמיתי, הדברים הפשוטים, דרך הגוף, דרך החוויה, תתחברו לחדר שבו אתם נמצאות, למה שקורה בדיוק באותו רגע ולאנשים שנמצאים שם אם נמצאים. היכולת הזו להרגיש עם החושים גורמת לנו פשוט גם ליהנות יותר מהסיטואציה. בעצם הקפה יותר טעים, המקלחת יותר כיפית, השיחה עם האדם האחר יותר נעימה, כי אנחנו שם. עוד אפשרות לתרגל נוכחות, וזה כמובן אני עושה המון באימונים שלי, שאתם נמצאות מול אדם אחר. הנוכחות הטובה ביותר היא הקשבה מלאה לאדם שמולכם, כי אז אתם לא נמצאות בעצם בתוך השיחה הפנימית שבראש שלכם. ואיך אנחנו מקשיבות הקשבה מלאה? אם אנחנו מוטרדות ואם יש לנו כאב, אנחנו משקפות, אנחנו מתפנות כדי להקשיב, וכשמישהו אומר לנו משהו, אנחנו בעצם אומרות לו בחזרה, אז אתה אומר שכך וכך, ומצטטות אותו בעצם במילים אחרות, הוא אומר שאנחנו מאוד מרוכזות בדברים שלו. עוד דרך זה להסתכל על האנרגיה שלו, איך הגוף שלו, איך הוא נראה שהוא מדבר, ממש להיות כל כולנו באדם שממול. תודה שהייתם איתי. אז האתגר השבועי שלנו, אתגר נוכחות, יוצא לדרך. אשמח שתשתפו אותי במייל או בפייס, אני בעצמי הולכת לתרגל את זה ואני אשמח לשתף אתכם בחזרה. אוהבת אתכם מאוד, שיהיה שבוע מדהים.